בוקר טוב עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. איפה הז'קט שלי, אתם שואלים? שמניחים תפילין, נשמים ז'קט. זה צריך לשים פה על היד ככה. נפתלי, יש לנו שרירים, יש לנו כוח. לא תנצחו עם הצעות חוק הזויות, עם כל הדברים האלה, אבל אנחנו באים לדבר על טוב. לא באים לדבר על רע. רק טוב בעם ישראל. בוקר טוב, רן בר יושפט, עדין רן בר יושפט, ואלי חזן, בוקר טוב גם לך. יש לנו כאן אורחים באולפן, השליחים החשובים שלנו. הרב צבי רודרמן ובנו חנניה, חב"ד, שליחי חב"ד, תודה שבאתם אלינו, ביקשנו הבוקר להניח בשידור חי תפילין. תמר היקרה, תודה על קידוש השם שאת עושה. תראי איזה יופי, אני חשבתי להניח תפילין בשידור חי, תראי מה גרם. שערי שמיים נפתחים הבוקר, בזכותך. את לא מבינה מה הולך ברשת החברתית. לא מבינה. שמעתי שהיא ברחה מהבית, אבל כנראה לכותל. משהו פה, מה, דברים פה מעניינים ויפים קורים, אבל באנו לעשות את עבודתנו נאמנה, את השליחות שלנו למען עם ישראל, וגם השליחות הפרטית. ותודה לבורא עולם. אז הרב ובנו היקר, אנחנו רוצים להניח בשידור חי תפילין כולנו הבוקר. אגב, אתם יודעים, למרות שכבר התפללנו והכל, אפשר עוד פעם להניח תפילין וזה מותר. אז ככה, בשידור חי כאן בערוץ 20, זה צריך להיות מנהג קבוע, כמו שמניפים דגל, בתי ספר, תשארו במקום, כי אתה, החוט שלך ככה, יש עוד חוט, אתה יודע. כן, כן. אז יש חוט מקשר למעלה ויש חוט מקשר לאולפן. נתחיל מהטלית. כן, כן, אנחנו מומחים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו, תהילה ותודה וציצית. והרב הביא לנו תפילין של חב"ד, אז קצת שונה מהתפילין של הבית. ברוך אתה. צדדנו לבית. נלך תפילין. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכול נהיה בדברו, נניח תפילין. אמן. התפילין בעצם מול הלב, תפילין של יד, והתפילין של הראש זה מול המוח. שזה אומר שאנחנו זוכרים, גם בשכל וגם בלב, שיש מישהו שמנהיג את העולם. לא משנה מה שקורה ברחוב, יש מנהיג לעולם. אנחנו סומכים עליו. יש לי חברה משהו אחד בפנות שלך, אני יש לי חברה עבודת חברה. צריך פה איזה מרה קטנה. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, ברוך אתה. ברוך אתה. אני אצלתי בפרקים, תודה. אני אצלתי בפרקים. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שהגעת אותך לא לומד. ברוך שהגעת אותך לא לומד. בדברים אלה שיר נוחים צבחה היום. על לבביך ושינמת לבניך דברת ממשיתך בדרך ובכל דרך שפה. שם לא תעלה דרך. לא לתופעות בין עיניך. תפתר בזאתך בשערי הרבה שם. אתם את הארצחים יותר רמוגע שבסבת אתם. שם את הפנתי יפסת לך לדרך ואחד הרסבתי שמור לכם אלף כלביכם יסרתם אתם להם ישתם ידעי למה חרפת לכם בהצרת שמיים. אלה ואחר ואלה שכם כשאתם לא נתחילים לדעות עוד ביניכם מתמדם את לכם לבר שאתם לא נתחילים כל ישר אלמני בואים לכם בניהם שם לבד ואתם לפני שם על הארץ ויתם את עצמם הנה, אני חושבת אתכם אמת לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אשריך אשריכם, אשרינו. יש מנהג לתת נשיקה, אני חייב את המצווה. צריך להחליף את זה לצדיק, יש לך זמן לאייטם בבוקר? זה באמת מוקדש באהבה לחברת כנסת תמר זנדברג. זה בכפיפה אחת עד ששמים בחזרה, לא צריך להזכיר את הגברת. אחלה, אני אין
טוב, אז אנחנו כמובן, ברור לכם, חברים יקרים, שאנחנו את מלאכת הנחפילין, המצוות, הכל אנחנו יודעים ומכירים. אין בית בישראל שלא מכיר, אין בית יהודי בעולם שלא מכיר. וחשוב לנו לעשות את זה כאן בשידור חי. ובאמת תודה רבה לכם על השליחות הזאת, על הדבר החשוב הזה שאתם עושים כאן. חשוב מאוד ככה. תודה רבה. אני רואה גם את התגובות עם דמעות בעיניים של צופים שלנו. חברים, התרגשות, התרגשות. כי להניח תפילין כל בוקר זה מרגש מחדש. אני, כשאני עולה לירושלים, תמיד אני מתרגש. לא משנה אם אני אבוא 30 פעם ביום, יעלה הלוך חזור פגישות, אתה הולך חזרה, התרגשות. תפילין זה פי כמה וכמה וכמה. וללכת ולפעמים להניח בכותל המערבי פעם בחודש, חשוב, זה נותן, ממלא את המצברים, אין לכם מושג כמה. אין לכם מושג כמה, והשבוע דיברתי הרבה על כדורגל, אני מכיר כל כך הרבה כדורגלנים שלא פותחים את היום בלי הנחת תפילין, חלק מלא מעם ישראל ושליחי חב"ד שאתם עושים מצווה אדירה, והבנתי שיש גם תכונה אפילו עוד יותר גדולה בעקבות כל מה שקורה בדוכנים מסביב, אנשים באים ורוצים להניח תפילין. בהחלט, בהחלט, לגמרי. אנחנו, אני עם בית חב"ד במחנה יהודה. ויש לנו בשוק. שם דוכן תפילין בשוק שפעיל כל יום. ממתי שנפתח השוק עד השקיעה, ובימים האחרונים יש תגובות נלוות. תגובות נלוות. עם ישראל פשוט מחובר למורשת שלו, לשורשים. זה מתברר שזה ב-DNA של כל יהודי. בכל יהודי יש ניצוץ. כן. הדליקה אותנו הפעם, יצא ניצוץ חזק וטוב. אז חברים, כך החלטנו לפתוח הבוקר את התוכנית. אני בכלל הייתי מאמץ את זה לכל בוקר. צריך לשאול את האולפן כאן איך עושים את זה ככה, מבחינת, צריך בכל זאת להתארגן. אבל אנחנו מאמצים את זה עוד לפני השידור.